tira cámara sin por ejemplo. Ahí está. ¡Nicolai! La moto. יפה מאוד. תוריד את המשקפיים רגע. כן. תוריד את הקלדה רגע. רגע. אני כבר עמדתי מטר לפני שנחתנו. אה? אף ככה, תסתכל אליי. חלש מאוד. תסתכל לפה. כן. תספר לנו איך היה לך. לפה, תספר למצלמה. איך היה לך? סופר טוב.